מה נשמע חברים? כאן אקסטי גיימר ופרק שני של הערוץ שלי. יאללה בוא נתחיל. יאללה בוא נקפוץ. עושים מלחמות רחוב. פאק. מלחמות רחוב, לא מלחמות. מלחמת רחוב. זה כל כך קשה להגיד את זה. כן. וואי. יש פה מסוק. לא, אני מעיף. איך אני מעיף את זה? יאללה, לאן הולכים? איפה אתם בכלל? פה למטה. אז אני קופץ. אני עוד במצנח. אתה במצנח? אז בוא נראה בך. כל הכבוד. זה כזה כיף. וואלה. אתה לא יכול לראות בי, תבין. לא, זה כיף אדם. הנה, אני יכול להזמין מסוק. יאללה בואו הנה, מסוק בכביש, אמיל. שם. בואו ללבן. בסדר, אנחנו מבינים את המסוק. 393. אמיל, טוס מהר, אמיל. נו, טוס. יופי. כרגע אני אוכל סנקס. מה, הוא עד עכשיו במוסך? בתוך המוסק, לא? כן. כשהוא יש יצא, דירה עם מדע שלישי. בום. מה אתה? תגיד לי שאתה צא. יאללה, שמתי. שימו סטיקים. לא שלה. מי זרק את הדבר? תגיד לי זה רעיון. די, יורים בי, עזבו אותי. היה לי רעיון, דן. גם לי היה רעיון. לא לפוצץ לך חשוב. את הרכב. היה לי רעיון גם לפוצץ לך את הרכב. אומייגאד, עוד רגע אני מת. רגע, אני הורג את המסוק וואי, עצבן. אני לא נותן לי לקנות עדיין. די, תמותו. צודק, זה חופרים. אפשר לעשות שם, אין עלינו משטרה. בעצם אפשר לעשות את זה. 5 דקות אבל. טוב, חכו שנייה, אני מתכבד. תסתכלו איך אני שורד ככה, בקושי תסתכל שתחיים. עליי, תסתכל עליי שם. איפה אתה? הנה. חכה. מהר רק. שנייה, אני מעביר כסף. נו כבר. אני מת. הנה, תסתכל עליי. אי אפשר פשוט להוציא אותו, חכה, אני בא לך. הנה הוא יצא מהרכב. הרגו אותו. יצא מהרכב. מה משטרה דורסת אותי? איפה אתה? אתה למעלה? לא, אני פה. אמיל. הוא עוד לא יצא. הוא יצא כבר. הוא הלך לשם. יודע. חכו דקה. אנחנו נחכה לך שעה במקום דקה. הוא בורח. היה לי שיש שם בית. היה לי שהוא ברח לבית שלי. כן. מה הקטע שהמשטרה סתם עומדת כאן עם ידיים שלובות ועומדת במקום? הנה הוא פה, הוא יצא.
אני בא. לא, הוא מכונית. נכנס שוב לגרז שלו. לחכות זה לחכות. איזה נוב. מסתכל איזה מכונית אני גונב עכשיו. לא, מכונית עם גג מובטח. איך אני סוגר את הגג? אייג' ארוך. אייג'? אייג' ארוך. הוא ברח. זה לא סוגר לי. שאי אפשר לסגור. הוא ברח. הנה מיד אחריו. הנה אני מאחוריהם. שיט, למה אני מתח? בוא לפה גם. לך לפה. די, אתה מכונית מעצבנת. הלאה, ניקול. תזמין מסוק או משהו. אני מגניב. אתה לוזר. שקט. תמות יופי. אמא. יו, אמיל ראית? לא, הוא שם לי סטיקי בום. מוצץ אותך. הוא פיצץ אותו. אהבתי אותו. די. איזה פרוני. סתם. הוא יוצא נראה לי. כן, יכול להיות. לא יוצא. נראה לי שהוא בא אלינו. איזה רמה הוא זה? 393. איך עכשיו הבן אדם? נו, תן לי להיכנס. לא זז אפילו, נראה לי שהוא לא זז. אתם לוקחים רכב. נו בוא כבר. נכון, בוא פה. מה קורג אותי? אני הלכתי לדור אותו פאק. לא, זה משתנה. די, יורה בי. טיפה לגלגים. ישבתי אותו. רציתי לדור את זה נכון. איך הרגתי אותו? אני אפילו לא כיוונתי. לא, מדהים. בדיוק. איפה אתה? פאק. אני בול ראיתי אותו ופתאום הוא יורה בי. התחנק איזה זבל. יו. יש לי המון להגיע. מה זה זנובו? שהמשטרה תבוד. שקרה המשטרה מאחורי והיא לא יורה בי. נו, תמותי כבר. יו, כמעט אין שוט. אני פשוט יורד למשטרה בביצים כל רגע. מה? איזה פעם? הוא משתמש ברוב אני משתמש בצער. בוא'נה איזה, נו. עשה את שוטים, אני דופק למשטרה כאן. וואי, יש לי המון להגיב. גם לי יש קצת. כאילו נתקע לי פעם תסתכל, אני הולך לבד. הנה, יאללה, אני עכשיו אדפוק לו את שוט. אני לא יכול לקחת, יו, אני לא יכול לזוז. יו, לא מאמין. אל תאמין. אני גם ככה לא מאמין. אני רואה אותו, הנה. פאק. נו, תמות. לא. נו, למה אני גנוב? יו, משטרה עזבו אותנו כבר, אני לא יכול לצלם ככה עם להגיב. כמה הדשוטים אני עושה? הדשוט. אני עושה למשטרה. לא, הוא לא זז. טוב, אני חותך את הקטע הזה, חכו רגע. טוב. זה הולך לי לבד, מה? זה שידור, איזה כאילו אתה לייב. סליחה על הקיטוע, פשוט היה לי המון להגיב, וגם יש לי עכשיו שיט. אנחנו רוצים לעשות את העיגול של VIP. של VIP. מאיפה הם יודעים מה זה עיגול? שוב יש לי להגיב. יש לי המון להגיב. עדיין יש לי להגיב. טוב, אני קונה. בסיוע של מי אנחנו? שלי. אז אני מזמין בסוק. יאללה.
אוקיי, כדי ללאגים, הגענו על העיגול של VIP, ויש לנו איזה טריק קטן, למי שהעיגול שלו יוצא פה. אם אתם עושים את ה-VIP, את המשימה הזאת, ואתם פשוט, ואם זה כאילו מביא אתכם לכאן, אם זה כאן, אתם באים, אדם, תראה להם איך זה. נמראה. אתם באים לכאן, הנה לכאן, אחר כך אתם פשוט קופצים. אתם פשוט לוחצים על רווח. לפעמים יכול להיות שזה יהרג לכם, השחקן. הנה ככה. רגע. כאילו לא יכולים לראות בכם, פשוט, אבל אתם יכולים לראות באנשים, כאילו, אתם יכולים להרוג אנשים, אבל אף אחד לא יכול לראות בכם. אבל אם מישהו לוקח RPG והוא פשוט זורק את זה לכאן, אז הוא יכול לראות אתכם. ואם אתם פשוט יותר מדי ממשיכים לצד שמאל, אז זה פשוט ייפול לכם. פאק, נפלתי. וסתכלו קטע אם אתם נופלים לפה. אתם משתגרים לכביש. כן, כמו שאני עכשיו השתגרתי. עלה לקפוץ, זה כיף כזה לקפוץ עם המצנח. איפה אני? איפה נו בדי? לא, הנה, אדם, אתה יכול לראות אותי? איפה אתה? תלך לאיפה שהשולחנות האלה. הנה אני רואה, כן. בקושי. זה היה הוא. מה? למה זה לא... תעשה את זה על אוף שאף אחד לא... זה בכלל אתה. תעשה את זה על אוף שאף אחד לא רואה אותך. מה? התבטל למשימה. למה? אבל שמתי את זה על אוף, מה זה? טוב, לא משנה, בוא נעשה את שני. הנה, בוא נהרג אותו. עכשיו ליסטר שולח לי את ההודעה הזאת. לא. טוב, אתם רוצים? מה עושים? איפה הוא? קונים את העיגול הזה. בואו נעשה את הסנייפרים. הוא בשדה תעופה עם פאסיב. לא, אבל בואו נעשה את הסנייפרים נגד המכוניות. בואו נשים רוצים אז טורנו. בשדה תעופה. לא, בואו נעשה את הסנייפרים נגד המכוניות, אני מזמין. תזמין. בוא נשים עוד אנשים שאני יכול לצלם. די. לא רוצה, אני ארוג איתך עד שתתאבד. די. יואו, לא מאמין. איך התגלגלת? כן, זה מתחמק ככה. יאללה, הזמין. לא הזמין אותי. הוא הזמין. לא הזמנת אותי. הזמנתי אותך. זה לא מראה לי. פשוט תעשה עליי ג'וין. איך טוב את הג'וין הזה? נו, זה לוקח יותר זמן. הוא הזמין אותך? אדם, תחתוך עד שאנחנו נהיה במשימה עצמה. אתם שומעים אותי? כן, שומעים. כאילו, אתם שומעים אותי בסדר או... כן. פאק. מה? זה פוקסי. די, יש לי המון נגים. הוא ירוג אותי בטח 390. לא, איזשהו רמה גדולה, לא מחשו אותו. בסדר. תחליף מכונית. זה מנה כבר. זה כבר. יש לך לגים. אני רואה אותך, איך קוראים לזה? שחקן שלך רץ כזה במקום. וואטסאפ. זה גם עולה. מה? זה על הבש. איך זה התפוצץ ישר? לא יודע. יש לכם RPG? Maybe.
הלאה, אנחנו עכשיו בסנייפר. סנייפר. בוא נפרק אותו. אללה. אללה, סנייפר. כרגע אני מחליף חליפה. לא, שנייה נפלתי. יש לי לאן. אללה, איזה חליפה. מה? הופה. הוא לא התפוצץ. יש, הוא נפל. לא. אני על 300 הזה. יש לו זיתון. יואו, הייתי יכול להרוג אותו מלא פעמים. הוא שחקן שליטי. גם אני, כי הוא לא זז. אמא. יואו, אני כמעט הורג את אמיל בננסקו. מה אני אעשה? תראה לו פשוט הרבה במכונית עד שתעלה שם. כמה זמן זה ייקח? הרבה מאוד זמן. גם הוא פה. שיט הוא גם כאן. שיט, אהבתי. לא אהבתי. איכות. שיט. יואו, כמעט נכנסתי לחור. יואו, צקלופוני! אני למטה. איפה זה למטה? כן, גם אני כמעט נכנסתי לשם. רגע, בא לי לראות איפה את... אני למטה. יואו, המצאתי לאג. המצאתי באג, יואו! איך? איך? מה עשית? הוא יצא. מה עשית אבל? לא יודע, פשוט דרסתי והייתי למטה. אין הגוף שלי. כנס אני למכונית. כל רגע. אין לי אקדחית על זה. יודע. לא, תהיה בתוך המכונית, אתה יכול לדרוס אותך. הוא יכול לדרוס אותך. די. כבר די. איך אתה שוכב לו על המכונית? אמיל, די. תמות כבר, יואו. אמיל, די. יש לו לאג, יש לו שיטים. לא. טוב. חרא. שנינו עליו. יצא לי. מה? יצא לכם? לא. אז יצא לי. תעשה ג'וין. זה לא יצא לך. זה כן יצא לי. זה לא. תסתכלו. זה כן. כן. אז תחתוך את זה כאן. אדם. בסדר. תזמין אותי, יש ג'וי. יש לך אקדחים? לא. סוף סוף. מה? יו, זה הראה לי שהגוף שלך היה למטה. יו, כזה קרוב. תעשה. קורנפלקס. מה קורנפלקס? לא, אמרתי לאבא שלי שאני רוצה קורנפלקס. אמרת לו אבא קורנפלקס. זה מה שאמרת, אבא קורנפלקס. שום, לאן את האף?
לא יודע. פגע בי. לא, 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 איך אתה לא. לומד? די! אני פה נתתי פה עולם. פעמיים, די! יש לי אקים. רגע, אדם, אתה מצלם את זה? תחתוך את זה טוב. כן, מצלם, אני אחתור מתישהו. וכל פעם מתי שזה עובר לנו לעננים, תחתוך את זה גם. יואו! לא מאמין! לא, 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 לא. הוא עדיין ירוק. לא, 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 לא. יופי. לא, מייגד. לא! מה אתה? לא יודע. אין לי להגיב עכשיו, סתם. די, די, איך אתה לומד? פאק, רגע, לא, לא. פאק, פגעתי לך או לא? פאק, יופי, יופי, יופי. היית יכול להרוג אותי עכשיו, סתם. יש לי להגיד, לא יודע, אני פוגע בך ואתה לא... פגעת בי, כן, אבל הורדת לי קצת חיים. אדם, עד לכאן אתה תחתוך ואחר כך... עד לכאן, טוב? לאדמה. יש! סוף סוף. אחרי זה תסיים את הסרטון ממש. אני ממי. אתה במכוניות? שנייה. כן, מכוניות. זה נבחן. אתה במכוניות או לא? המכוניות, זה נבחן. אני עכשיו בסנייפר. מה? זה נבחן. די, למה תחפגר להתחלגלגל? איזה כיף. למה עוד אחד? למה? אני סתם יורד. אני לא יכול... טוב, אני הולך להרוס אותך. בלי הגלגלים שלי. אם אתה תצליח בכלל לפני שאני אהוג אותך. בם. יש לי להגיב. ייי. איפה אתה למעלה? למטה. לא, הוא הפתיע. ייי! יש לכם אקדחים? כן. באמת? לא. יופי. מה זה עושה לך? עוזר. בינתיים תראה לו בגלגלים. רואה איך זה עוזר? מדהים. עשיתי את זה גם ברמפה הזאת. איך שלא קוראים לזה. הלופ הזה. מי שלח לי הודעות? פאק. חכו רגע, אני בודק מי שלח לי הודעה. איך הרגת אותו? גיא שלח לי הודעה. כן. טוב,
או זה משהו אחרון, נציין את הסרטון. נציין את הסרטון. אני גם צריך לישון עכשיו. אתה רוצה לעשות עוד משהו? לא, אז... אתה רוצה, רגע, אתה רוצה סלשר? בוא סלשר. מה הוא קיבל 10,000? מונה. כי לך זה אתה. טוב, בוא נעשה סלשר. אמי, רוצה סלשר? כן. מי מזמין? שומעים אותך מאוד חלש. ועכשיו? עוד יותר חלש. ועכשיו! סתם. זה כיף שעכשיו האינטרנט שלי טוב. הנה, אדם זה, איך קוראים לזה, הסמל השתנה. בקבוצה. סבבה. הם מסתכל את הסמל עכשיו. יאללה, אדם, אתה מזמין? הם מסתכל את הסמל. כן. אוקיי, יש גם מישהו שמנסה להרוג אותי. תשים פאסיב. אגדה. יאללה, אני לא פחדן. כן. אני לא כמוך שאתה כל שנייה. איפה זה שיגר אותי? איפה זה שיגר אותך? תסתכל איפה אותי זה שיגר. בתוך מים. מה? רואה, בתוך נער, מה זה? יש פה משימה. כי עדיף סלשר. איפה הוא? אני מבין, בסושיאל זה שינה, אבל הסמל לא השתנה. איפה הוא? איפה? מה נעשה? סנובים. איפה הוא אבל? אני רואה אותו. איזה רמה הוא בכלל? גם אני. הוא רמה 142. אני לא רואה אותו, מה זה עושה? מה? יואי, זה הקיר! מה הקיר? הוא בתוך... תסתכל, אני עליתי בכלל למעלה והוא הרג אותי. נו, כל רגע זה נופל למים. הרג אותי. אני לא רואה אותו. הוא הקיר על בטוח, תסתכל. אני לא רואה אני לא אותו. אוכל... איך הוא מת? הוא לא מת. שמה. תסתכל איפה אני נמצא, אתה אומר איפה ששיגרו אותך. טוב. איפה הוא היה? יאללה. נשבע לך, לא ראיתי אותו. הרג אותי. ירק. תקשיבו, הוא הרג את שלושתנו במכה אחת. גם אני לא יודע, הוא יורה לאן שהוא RPG והוא הורג אותנו. תסתכל איפה אני עכשיו, הוא יהרוג אותי. מה? הוא לא ירה בי אפילו והוא הרג אותי. הוא האקר, אני בטוח. איפה אתה רואה שהוא? הוא כיוון עליך בכלל, הוא ירה את זה והוא הוא לא האקר, כיוון. אני בטוח, הוא האקר. הוא לא כיוון עליי בכלל. הרג אותי. הנה. הוא יורה בכלל למעלה. הוא מה זה האקר. יורד מלמעלה? אני יכול להתערב איתכם שהוא האקר. מה? מה? זה פשוט לא הגיוני. הנה, תסתכל, הוא בכלל לא מכוון עליי והוא הורג אותי. מה לעז? גם לי הוא עושה את זה. שימו פסים, הוא עוד אין לי כוח אליו. כן, בוא נעשה סלשר כבר. אני יורה בו והוא לא מת. תזמין לסלשר. תזמין לסלשר, אדם. למה אני? חכי שנייה, אני רוצה לראות איפה הוא, נסיים פסים. לא יכול להיות. הנה הוא האדום, הוא האדום הזה. אני יודע שהוא האדום הזה. אז הוא מישהו, מתחת לגשם. הנה הוא, נעשיתי אותו. מתחת לגשם?
הוא פה. איך הרגתי? מה, איך הוא אותי? זה לא גדול. מה, הוא הרג אותך עכשיו? הוא עכשיו רץ, והוא תוך כדי הורג אתכם. הנה, אני פוגע בו מיליון פעם. אני פגעתי בו מיליון פעם והוא לא מת. גם אני. הוא לידי עכשיו, מה? רגע, אני קונה גם RPG, אני גם קונה RPG. למה אני לא רק לקנות? דרך אגב. RPG עולה לי 10,000 שקל. הנה, לא נותן. מה, אני לא יכול לקנות גם. גם לי כתוב את ההודעה הזאת. איזה ארוכה הזאת? כן. כאילו, לא עם המסך השחור, פשוט כתוב לי בצד. צד ימין. שמאל. הנה, אני יכול לקנות. יש לו אין סוף. די! תסתכל לאן הוא יורה. הוא יורה בכלל למעלה ואז נופל. וואקר. אני מנסה לשים פאסיב, הוא לא נותן לי לשים פאסיב. מה? די! ירה למעלה. נו כן, אני אומר לך, אני רואה אותו. תן לי לצאת מהסיור שלך, יואו. פה, תודה. הרג אותך. שמתי פאסיב. איפה הוא? מה זה? הוא עכשיו עשה אוף דה רדאר? מה? לא, הוא פה, בוא אליו. איפה זה פה? הנה, לרדת במדרגות כאן? הנה הוא. בואו ישר נצא מהפאסיב ונעלום אותו. תן לי שנייה. רגע, מה עם הבוסם שלי? זה לא רציתי. זה מה שניסיתי לעשות עכשיו. הנה, אני יוצא מהפאסיב, מוכנים? לא. זה אדם. לא, אני לא יוצא. אי אפשר להרוג אותו, הוא רק אני בא לי משהו למצוא אותו. איפה הוא? אי אפשר לעלות. הוא לא נותן. הם יצא מהפאסיב ותהרוג אותו. פשוט רוצה לתקוע אותנו כאן. בוא ניתקע. כולנו פה. לא אמיל. עכשיו אני תקוע, אני לא יכול לרדת. יכול פשוט לעשות ככה. כן, אני מחסר. אמיל. טוב. אני יוצא מהפאסיב פשוט. לא, לאן אתה? זה יהיה לי ב4 שניות. שנייה, 3, 2. רגע, בלי. הוא גם שם פאסיב נראה לי. הנה, הרגתי אותו סוף סוף. מה? סוף. טוב, לא עזר לך כל כך. בטח הוא קיבל איזה 30,000. בא לי לראות מה יש למעלה. רגע, אני אנסה לעשות כמו שהוא עשה לי. תסתכל, הוא לא מת, תסתכל. לא משנה, הוא לא מת. הוא רק יראה בטוח, אבל תסתכל לנו יורה והוא פוגע בנו. מה? למה? טעות. זה כל רגע יורה לי למטה. שיתפו. מה? איך הוא הרג את שתינו? זהו? זה חשתי זהו. הנה, נראה אותו. איך? ראית? הוא בכלל, אין פה פיצוץ בכלל. אני יודע איפה הוא. מה? נו, הוא לא על ההר עכשיו. הנה הוא. הוא לא על ההר. הוא כן על ההר. אז למה אני לא רואה אותו? קוראים לו ג'ק. ג'ק ספרו. מכיר אותו. את האישור. אתה להרוג אותנו? הנה נראה אותו, תודה לאל. נו, אותו חמוד. תמות. איך אני פוגע בו אבל? גם אני פוגע בו. פשוט לא מת. מה, לאן הוא הלך?
לאן הוא הלך? היינו. או, פגעתי בו. הנה, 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 הנה. מה? איזה פרו, מה זה? טוב, אני מזמין זה. סלשר. הנה, אני רואה אותו, אני רואה אותו. לפחות אני חושב שזו. הנה, אני ראיתי אותו. מה? איפה אתה עכשיו? אני קקי. איפה הוא? הנה, אני רואה אותו. עוד פגיעה אחת והוא מת. תעשו לג'וין, תעשו לג'וין. מה? פגעתי בו כבר פעמיים. תעשו לג'וין, תעשו. פגעתי בו והוא לא מת. גם אני. פגעתי בו זה פעמיים כאילו, כבר. זה לא מוריד לו חיים. פגעתי בו פעמיים. הנה, הנה, הנה. איך? איך? הופה, הנה. לעשות כולם על כולם או טים? טים. אי אפשר לעשות כולם על כולם, תבין. אפשר שכולם אני כולם לא יהיו לכולם, נו. אני נכנסתי. אתה לא מקליט את זה עכשיו, נכון? מקליט. לא מקליט, אז יכול להיות שבגלל זה נתקע לך. נו, מה הבעיה? נכון, אז מה אתה רוצה שאני נקליט? למה להקליט? אתה עכשיו עושים כלום. אני אחתוך את כל הקטעים האלה. מקווה מאוד שזה לא יחתך לך שוב. רגע, זה ביאכטה? אז למה זה לא יראה את התמונה של היאכטה? הנה, שי עכשיו יצא מה... לא מחובר עכשיו. תבדוק אם להיות מחובר. עם מי? עם מי מחובר? מה נשמע? מי? אמי. אמי, תבדוק אם להיות מחובר. הוא לא. אם שי היה מחובר, אז כנראה שהוא גם היה מחובר. מצאתי בו מחבור אחד הטובים. אמא, יש לך רועד? אמת. שלך רועד? לא. יש. כנראה אני מתקרב. יואו, חיפשתי בכל מקום.
זה רחוק עכשיו, זה לא רואה. איזה רואה מקודם? כן, קודם זה כן. תגיד מתי. עכשיו קצת. עכשיו זה... רועד? כן. אני יודע איפה אתה, אני לא יכול... אני לא יודע שם. אמילי מול לא רואה אותי. זאת אומרת. אם אתה לא רואה אותי בכלל. גם כשאתה עובר לידי. אז יהיה תיקו, מה אתה אומר? או שאני נוצח או שאתה... אתה נוצח. איפה אתה? איפשהו. איפה אתה בכלל? לא אומר. זה כמו אני לא אומר. ג'ואן, קח את השוטגן ותלך להרוג אותו. מה אתה מתחבא? יש לי רעיון טוב יותר. כאילו, יש לי מחבוא טוב יותר. אבל נראה לי שזה יעבוד. אל תהיה כאן, תצא מהמחבוא הזה. תצא מהמחבוא הזה כדי ש... זה יהיה המחבוא שלנו. אתה יכול לצפות בו באדום? כן, אני אגיד לך אם הוא קרוב. לא, הוא לא קרוב. איפה הוא? איפה הוא? הוא מחר. וואו, שיט. פאק! בוא תתחל... יואו! חשבתי אפילו לא רעד, מה זה? איזה מזל שלקחתי קובר. רגע, אתה מצלם את זה, נכון? אוקיי. יאללה, עכשיו שוהם הסלשר. זה כבר 42 דקות, נראה לי נסיים פה את הפרק. תחתוך. זה לא משנה. די להגיד את זה בסרטון, די. הוא פשוט חותך את זה, חשבת על... אבל למה אתה אומר את זה בסרטון? מי איפה אתה? לא יודע, אבל השעה שלי הוא רואה רצח. טוב, אני לא יודע. אני אכתוב לך בסוף שלנו לגור. תכתוב בתים פשוט. כן, אני אכתוב לך בסוף שלנו. הנה, שלחתי לך. איפה שלחת? סושיאל. רגע. מה שלחת? לא שלחת כלום. חכי, זה עוד זמן ששלח לך. לא, אני ראיתי ששלחת הודעה. פשוט לא מראה לי את מה. זה מראה לי את ההודעות הקודמות. שלחת לי גגל. למטה. אין, לא, אין כלום. תכתוב פשוט, תחץ מצד ימין איתי. אתה יודע, עתים. נו, אבל נראה לי שגם שום. הנה, אני רואה. לא. באמת אבל? כן. הנה, אתה רואה אותי? שנייה, תוציא מיטות. עושה את זה על אול. אני יודע, טעות. תכתוב. תכתוב עברית ואנגלית כזה. אתה בא לשם אדם? כן, כן. אבל הכי טוב? מה? לא משנה. די, אני אצליח שם. אבל תכתוב לי. מה לכתוב לך? תכתוב בתים, איפה אתה? אני כתבתי לך, הנה. שנייה. שיט, השעה שלי הוא רועד.
ראיתי אותך שם. ראית אותי? כן, אתה בא לשם, אדם? כן, כן. יאללה, ננסה לעבור פה את כל זה. איך אני עולה פה? גיא, מה אתה מגלה לו? לא עולה. אני גם ככה מתחבא. איך לעזר? הבנתי. אני יודע. אמא, זה אתה שם! שיט! מה? ראית אותי? רגע, זה נראה לי אני, חכה. לא, זה היה שום. זה אני. הנה, זה אני. זה אני פה, תסתכל מאחוריך. זה אני. אוקיי, אני עולה. למה אתה מגלה לו? די! אני יורד. מה אתה פה? בוא'נה, הוא פגע בי. יורד. פוטר. Oh, fuck. ייי. לא, איך נכנסתי. יש צמרמורת. טוב, זהו, תעצור את הפרק כאן או משהו. טוב חברים, אוקיי, כאן בוא נסיים נסיים את הפרק, אל תשכחו לייקים, אהבתם סאב. תגיד. ויאללה ביי. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים. כן. מה שתגיד. טוב, יאללה ביי. ביי.